תנו לי לסיים שנייה, במוזיקס עוד ניגע, כי זה באמת, זה הנקודה שאני רוצה להתייחס אליה בשלוש דקות, מבטיח. אוקיי, אוקיי, זה הנושא האהוב עליי, גונדור, אני אוהב את הסיפור הזה, אתם עוד תראו. אוקיי, אז אני פשוט מקווה מאוד שאני אצליח להכניס לטכניון קונדור בגדול, ואם אני אצליח אז זה באמת יהיה טוב. אתם תדעו גם למה, יכול להיות שאני פשוט רוצה לנצל את הבמה הזאת וקצת לתת את ההרגשה למה זה טוב. אוקיי, אז resource management וכל מיני software libraries שמאפשרים, זה ה-explicit programming, כן? זאת אומרת, distributed shared memory, MPI, VVM, BSP זה משהו שאתם לא מכירים. בדרך כלל בטכנולוגיה לא מלמדים, זה לא טכנולוגיה יותר מדי נפוצה. מעניינת, ראויה להסתכלות, אבל לא בטוח לשימוש. וזה ה-Omni OpenMV, אם תזכרו שם, הזכרתי את ה-S-Core. אז S-Core זה חלק מהמערכת גם Omni OpenMV, זה Free OpenMV, מי שיודע מה זה OpenMV טוב, מי שלא, כנראה, יכול להיות אם תרצו בהרצאה הבאה לגבי Parallel Programming, זה דבר מאוד מעניין ומרתק. ו... איך אפשר לדבק את הדברים? זה הפרדיים, שזה כלי מאוד נחמד, אבל הוא לא יודע לעבוד עם הרבה מקרי קצה, שלצערנו זה מקרים הנפוצים. אז פרדיים, זה הפרי, למעשה הפרי מאוד קשה למצוא כלים. כן? יש הכלי הזה, Total View, ענק, אבל עולה. אין מה לעשות. אוקיי, מוזיקס. אופן בסוגריים. למה אופן בסוגריים באמת? כי, טוב, מטעמי נימוס. בגלל שמוזיקס היה הפרויקט המקורי, ואחר כך הלכו והעתיקו את הקוד וקראו לו אופן מוזיקס. אנשים של מוזיקס עשו את העבודה המחקרית האמיתית ופיתחו את זה. מי זה מוזיקס? באוניברסיטה העברית, אמן ברק. אוקיי, תכף אני אסביר מה זה מוזיקס, כן? לא שזה טול שהוא אי אפשר להוריד, הוא גם פרי, אבל הוא די בעייתי מבחינת הלייסנסים. הקוד available online, אבל לא רשום תחת איזה לייסנס הוא. מה שאומר שמבחינה חוקית, it's unknown. כן, אתה לא יודע באיזה לייסנס בעצם. הקוד available online? הקוד available online, כן, עדיין. ביקשתי לא שחוק, טוב. כמה שהסתכלתי עדיין... הייתה תקופה שזה היה סגור. נכון. זה, אוקיי. בגלל ש... בגלל ש... תראו לזה אופן מוזיקס וזה היה סגור. לא, התחילו לקרוא לזה אופן מוזיקס וזה נהיה פתוח, אבל... אופן מוזיקס פתוח. טוב. זה סיבוך וזה פוליטיקה. זה סיבוך לא משנה, פוליטיקה, פוליטיקה, כן? לאנשים פשוטים זה לא משנה. עכשיו, אני מייחס את עצמנו כאילו אנשים פשוטים. אוקיי, מה שהמערכת הזאת עושה... בצורה מדהימה, אוטומטיק לואוד בלנסינג. מתקינים אותה על הרבה מחשבים. באמת, דבר מאוד יפה, אתם מריצים תוכנית, אתם חושבים, אתם לא יודעים איפה היא רצה. אתם מריצים בעצם בנוד X, היא יכולה לרוץ בנוד Y, כי מוזיקס החליט שבנוד X מאוד קשה לרוץ לאותה תוכנית, כן? היא מקשה, היא דורשת יותר CPU ממה שהמערכת יכולה לספק. למעשה זה מסתכל על גודל של ה... טוב, בפשטות, כן? זה מסתכל על גודל של ה-Q ב-CPU, כן? ואז אם ה-Q יותר מדי גדול, הוא מנסה לפזר את ה-Q הזה. שוב, מסתייג מהדברים האלה, אני לא מכיר את המערכת עד הסוף, וזה מה שאני יודע, מה שזה עושה. בוודאות מוחלטת זה הרבה יותר מסובך. אם מישהו רוצה הרצאה על מוזיקס, אז תגידו, אפשר להגיד לי את המשהו. אוקיי, המערכת הזאת מפותחת באוניברסיטה העברית, כן? והיא מפותחת ומפותחת על ידי איזשהו צוות בראשות של אמנון ברק. אוקיי, אני עבדתי עם מוזיקס לא מעט, מבחינת היוזר, כן? לא תכננתי חס וחלילה. וזה באמת, המערכת הזאת עובדת ממש טוב, מאוד, מאוד מרשים, כן? באחת כמה אחרונה שיש לכם חווה של מחשבים, ויש הרבה מחשבים ש... צריך לתת איזושהי, זאת אומרת, יש הרבה יוזרים, הרבה מחשבים, יוזרים עושים לוגין, לא יודעים האם צריך לעשות טופ, לא טופ, לא אכפת להם האם המחשב עמוס, לא עמוס. מריצים, זה רץ וזה רץ יפה, כן?
זה פוסך המון כסף להמון מערכות, להמון אנשים, וזה באמת רץ יפה, רק ש... אוקיי, בוא נראה מה, למה זה טוב, כן, למה, למה מוזיק זה טוב? מאוד פשוט, אף אחד לא יודע בקיומו. Transparency, כן? שוב, זה ease of use, שקול. Multi-user environment, יש לכם הרבה יוזרים, כל אחד, זה בעצם היעד שלו, כן? לסדר את העומס על הפלסטיק, לא עוד בארץ. איך הוא עושה את זה? זה מחקרים, חבל על הזמן. אוקיי, זאת אומרת, כדאי ללמוד, אבל... מאוד מעניין, באמת. זה בעיקר יוריסטיקות. זאת אומרת, הם כווננו שם את הפרמטרים כך שזה עובד. כן, זאת אומרת, כשאתה מתקין למשל את המערכת, אתה צריך לעשות, להריץ משהו שנקרא טיון, שמוציא איזשהו חלק מהפרמטרים שלו לאיזשהו H-file, ואז אחר כך אתה מקמפל יחד עם זה, ואז אחר כך זה יודע להתייחס ל... בקיצור, לא פשוט, יש כל מיני דברים שמוזיקס עושה מאוד, מאוד נחמד, באמת יפה, ו... למעשה, הוא כל פעם חושב, האם אפשר לשפר יותר, כן? יש לו את התמונה הכללית של פלסטר, והוא כל פעם חושב, האם אפשר לשפר יותר? המערכת רצה בנוד הזה, האם אפשר להריץ את התוכנה, האם אפשר להריץ אותו בנוד אחר? מה המשאבים שמשתמשת בהם, כן? עכשיו, הסקיילינג מאוד, סקיילביליטי, כן? הם הריצו את זה, כרגע זה רץ על 100 משאבים, כן? יש משהו, יש שאני לא בטוח האם יש עדיין את המקרה הזה שזה רץ יותר על 100 משאבים. אבל יש פרט העשייה במקרסטר של 200 ומשאבים. מחשבים הם מעבדים. לפי מה ש... לפי מיטב ידיעתי זה 100 CPUs, אבל... טוב, אז... Automatic Parallelism and Multi-Process Application, כן? מוזיקס יודע לזרוק את הפרוצסים של אותה אפליקציה, זה לשאלה שלך, כן? עכשיו, מה הבעיה? אין ערכות בחינם. המוזיקס עוד לא מושלם, כן? זה הכל, זה מאוד מסובך ללכת ולהוציא את הקרקע מתחת לרגליים של הפרוצס, להעביר אותו למקום אחר, להשתיל אותו בעצם למערכת חדשה ולהריץ אותו שוב. פרוצס יכול לעשות הרבה דברים. IO, shared memory, shared מוזיקס עדיין לא יודע לטפל בהם. עכשיו, מה הסכנה בזה, כן? הסכנה בזה, שכאשר אתם נותנים ליוזר, דאם יוזר, להריץ אפליקציה שלו, והוא לא יודע שהיא עושה shared memory או intensifier, והוא עדיין מריץ אותה על אותו מחשב, הוא חושב שזה יתפזר, זה יכול לדפוק את המחשב, זה מה שקורה, כן? יוזרים לא יודעים להגדיר את האפליקציות שלו. עכשיו, generic load balancing is not always appropriate, טוב, אפשר למצוא מקרים. למרות ש... האמת שזה יותר מתייחס לקטע הזה, כן? Explicitly parallel applications. כשיש לכם אפליקציה שרצה עם הרבה פרוצסים, כן? אז מאוד קשה לעשות את ה... מוזיקס לא יודע להסתדר עם זה, כי לפחות במקרה של... זאת אומרת, ברגע שהאפליקציה דורשת שליחה של הרבה הודעות בין החלקים, אז מוזיקס לא יודע להעביר, כי יש לו בעצם, מה שבשקף הראשון, הייתי, יש לו... הראיתי, יש לו את ה-home node ששם את האפליקציה started ויש את ה-guest node ששם האפליקציה עובר. עכשיו, עדיין יש את, יש את הקשר ביניהם. זה לא שהאפליקציה לגמרי עוברת. אז הקשר ביניהם גם שומר על, נגיד, אם יש תקשורת בין ה-nodes, אז כל התקשורת עוברת דרך host node, דרך home node. עכשיו, זה כן הולך ומשתפר. יש עכשיו פרויקט שעובדים על זה. ברגע שישלימו את הקטע, ישלימו את הקטע הזה, יהיה יופי של דבר. הדבר שחסר במוזיקס זה קיואינג, כן? כשיש לכם מערכת של אלפי, של עשרות יוזרים, והם דוחפים אפליקציות, מריצים 10,000 אפליקציות שלהם, כן? וזה בעיה. כי מוזיקס רוצה לסדר את האפליקציות, אבל אין לו כבר איפה, זאת אומרת, כל מולטי קומפיוטר כבר היה, מולטי פרוצסור היה נחנק, כן? זה מה שקורה למוזיקס כאשר מריצים עליו הרבה, אוקיי? אז צריך איזושהי מערכת, שפה אנחנו מגיעים לקטע מעניין, צריך איזושהי מערכת שיודעת לסדר את העבודות בקיו. עכשיו, המערכת הזאת, בתור דוגמה, שוב, אני מדגיש, אני ממליץ להשתמש בה, אבל אני לא יכול לכפות עליכם שזה הפתרון הפאנצי על מכל... לא. זה פשוט דבר נחמד, כן? בתור התחלה. חוץ מזה, זה כחול לבן,
פחות או יותר, זאת אומרת, זה כזה כחול לבן עם כוכבים. כי זה בהתחלה היה כחול לבן, ואחר כך התווספו לשם כוכבים. באיזה שנת 85. אבל הכוכבים האלה הם עדיין על רקע של כחול לבן, כך שיש לנו תקשורת טובה. זה סין או ברית המועצות? מרק, לטובת הפורום, רצו לציין שכרגע... החודש שלו, כן? יש לו אופורטוניסטים, כלומר, הוא עושה את הקטע הזה של... הוא, שוב, הכלי הזה פרי, כן? ההסתייגות הזאת נכונה שזה לא GPL, אבל זה עוד מעט, זה הולך להיות GPL קודם כל, ויש, זה כלי שיש לו כבר שש גרסאות מייג'ר, כן? זה עכשיו, הגרסה הכי עדכנית זה 6.4.3. אז זה באמת כלי מכובד מבחינת הוותק שלו, שהוא, הטכנולוגיה הזאת בעיקרון קנו אותה גם ב-IBM ללוד לבר שלו, זאת אומרת, זה טכנולוגיה שמעניינת בפני עצמה, והוא, החוזק שלו, שהוא, זה הכלי להרצה כמו עשיתי את פורום, כמו שנאמר פה, שכאשר מחשב איידל הוא מריץ, כאשר נוט איידל הוא לא מריץ. עכשיו, יש, חוץ מזה, יש הטרוגניוסים בארץ, כן? שזה לינוקס, ווינדוס, עכשיו, אנחנו בדקנו את זה, זה לגמרי שקוף, או שאתה מריץ אפליקציות לינוקס על ווינדוס, זה לא על ווינדוס, מווינדוס, אתה מריץ, כאילו, המסוף שלך זה ווינדוס, ואתה מריץ את זה על לינוקס, או ההפך, או מסן, עובד באמת נחמד. עכשיו, סקיילבל, באמת יש... לא, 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 זה לא, שוב, זה לא מערכת שנועדה לקוד. הקטע הוא שאתה כאילו מעתיק את האפליקציה שלך ללינוקס, ואתה יודע שאתה עובד על לינוקס לא בזמן. אבל אתה רוצה להריץ את האפליקציה הזאת על קלאסטר, על מחשבים בקלאסטר שהם ווינדוס. אז אתה פשוט מעתיק פיזית את האקזקיוטיבל, בעצם לא מעתיק, כן? אתה אומר לקודר להריץ משהו בווינדוס, שהאפליקציה היא ווינדוס, כן? ברור שהכל צריך להתאים. עכשיו, זה עושה הרבה דברים, אתה יכול לקרוא לבד, זה מערכת מאוד מסובכת מצד אחד, מאוד די פשוטה לשימוש מבחינת האנד יוזרס, והיא יודעת לעשות הרבה דברים נחמדים, ושוב, סייקל סטילינג, זה המטרה שלה בחיים, היא יודעת להיות שקטה כאשר המחשבים עובדים, ויודעת להכניס עבודה כאשר המחשב מתחיל להיות אייבל. אוקיי, בשתי מילים בדיוק, איך קודור עושה את זה. המנגנון הוא מאוד פשוט, זה לא מנגנון סטנדרטי של סקיידולר, כן? זה מנגנון פשוט של התאמה של יכולת לבקשות, כן? יש לי יכולת למכונה כזאת להריץ אפליקציה באותו רגע, כן? יש לי גם אותם תוכנות שמותקנות, יש לי memory כזה וכזה, יש לי דיסק כזה וכזה. במעט זאת, הג'וב שלי רוצה... דיסק כזה וכזה, CPU כזה וכזה, מערכת הפעלה כזאת וכזאת וכו'. כן? אז מה שקונדור יודע לעשות, הוא יודע לעשות matching בין היכולת, בין הרצון ליכולת. כן? וזה היופי שלו, שאם הוא לא מוצא matching, אז הג'וב מחכה בקיו. זה מה שקורה כאשר כל ה-CPU תבוסים. הוא מריץ רק ג'וב אחד על מעבד אחד. וחוץ מזה יש לו כל מיני דברים שהוא יודע לעשות, למשל, אם יוזר פתאום מגיע למחשב. אז מה לעשות? להפסיק את הג'וב, לעשות לו סספן, כל הפוליסיז האלה אפשר לקנפר. אוקיי? וגם הצ'ק פוינטינג, שזה קצת דורש יותר מאמץ, צריך את הסורס קוד של התוכנה, הוא יודע לעשות אחר כך, לעשות את הצ'ק פוינטינג, ואז להריץ את הג'וב מאותה נקודה איפה שזה היה. אוקיי, קונדור אין ישראל, אחד לפני האחרון. קונדור אין ישראל, בן גוריון יוניברסיטי, מסתבר שיש שם 50 מכשירים שמותקנים. הם רק מותקנים, אף אחד לא עובד עליהם. עדיין. יכול להיות ש... בן גוריון. מה זה? יוניברסיטי בן גוריון. לא, אל תזלזל. אל תזלזל. חם שם פשוט. אוקיי, אז... ובטכניון... בטכניון אצלנו, עכשיו אנחנו קנו איזה פיילוט אינסטליישן ב-Distributed Systems Lab, פה למטה, זאת אומרת, כבר למעשה. ויכול להיות שזה יתקדם, מחר יש לי פגישה עם High Performance Computing Guy Girl,
שישבה פה אגב בהרצאה והלכה, כי יש לה ילדים קטנים, אז לא זה כמה מעמד, ובצדק, אני בעצמי לא הייתי מזה כל כך הרבה זמן. כי אני מרצה, לי זה מעניין, אותי זה מעניין, אז נתחילה זה פתוחה. אוקיי, ויכול להיות שמתישהו זה יתפשט ו... שוב. אוקיי, conclusions. אני מאוד רוצה שתבינו שזה לא חלום, כי אפשר למצוא אפליקציות שכן רוצות על פלטר, אפשר למצוא בטח שלא. לכל הסקפטים למיניהם, בטח המקרה שלו היא יותר פשוט למצוא. לכל האופטימיסטים שזה אני מטבעי, אני כן מוצא המון אפליקציות שרצות על קלאסטר. אני מנסה לדחוף את זה בכל מיני דרכים, בכל מיני מקומות שיש לי אפשרות כזאת. אפשר לעשות את הדברים בחינם, וזה מה שרציתי גם להדגיש, לינוקס פלוס, כלים חינמיים. Use idle cycle זה הנקודה, ופה אפשר את הקלאסטר info resources, שוב, השקפים האלה יהיו בסייט. ואני מאוד ממליץ על הדבר הזה, כן? הסייט הזה, למרות שהבן אדם כמסתבר, הוא לא כל כך מלא בתוכן, הבן אדם בתור עצמו, כן? המחקר שלו לא בדיוק מי יודע מה מסתבר. אני לא זה ששופט אותו, אבל... מסתבר שכן. אבל מה, בסייט שלו יש את הלינקים הכי עדכניים, יש את כל מה שרק אפשר לחשוב על קלאסטר, דיסטריביוט קומפיוטרים, גריד. ברגע שאתם מתחילים לשוטט בים הזה, אני פעם ישבתי ככה כמה ימים, מדי פעם דגמתי את הסייט, ממש יפה. הסידור מאוד, מאוד מכובד, אני חייב להגיד. וזה אגב הספר של שני חלקים, שהוא ספר מפוקפק מבחינת היכולת שלו לתת אינסייט לקלאסטר קומפיוטינג ופיי פרפורמנס למי שלא מכיר את זה, אבל אני מקווה שאחרי ההרצאה הזאת יהיה הרבה יותר קל לגשת לספר הזה. עכשיו, לעומת זאת, זה הספר שהוא הבייבל לקלאסטר קומפיוטינג, אני מאוד ממליץ אותו. זה ספר בגדול שעושה סקירה לא רק, קודם כל זה חלק מהדברים לקוחים משם, זה בתור התחלה, כן? אני לקחתי פשוט כל מיני, את הסינקל סיסטימים שלי למשל, לא אני מוצאתי את הדברים, כמובן. עכשיו, הספר הזה הוא מאוד מומלץ, אני באמת אומר, הספר הזה הוא מצק בסקירה במערכות קומרשל ובהארדוור, מה זה SPI, מה זה NUMA, מערכות, מבנה מחשבים, כמו שאנחנו רגילים מהקורס בזמנו של חשמל, אני מדגיש. וכל מיני דברים מאוד נחמדים, כל מיני הערכות פרפורמנס, מושגים, ספר מאוד יפה, אני מאוד ממליץ. די, מספיק. אני מורידה את זה.